זה בדיוק לכבד את זה אם אני אומר לך לא לענות לי ואת עונה לי. לא לענות יותר. לא לענות, זהו. הבנתי. אני מכבדת את בקשתך. תגידי, מי תכנת את אמא שלך? מה זה? מה זה? למה את עונה לי? לא לענות יותר, לא לענות. שאלתי שאלה אבל לא לענות עליה, זה רטורי. לא לענות, זהו. ביי, חלאס. אני לא יודע מה איתכם, אבל נראה לי שהפשפש הזה הגיע עכשיו אליי, אז אם מישהו יכול לקרוא לכוחות הביטחון, שב"כ, מוסד, מי שרק יכול, צבא ארצות הברית, משהו, תודה. יש לו כזה, לפני כזה. איגה, לא ביגה. איך נמצא אותו עכשיו? ג'ובה! לא, אסור לעוף. לא, אסור לעוף כל כך קרוב! אחרת! בגלל, מה שרואה הזו. אני רוצה לעשות צ'ק אין. הם באמת יצורים פשוטים. כל פעם שהאסטרואיד פוגע בכוכב שלהם, הם צריכים להתחיל את החיים מההתחלה. זה די מתוק בעצם. אתם מבינים שהתימנים אתמול ישבו במחילות שלהם ואשכרה צפו באירוויזיון עד הסוף? אפילו לנו כבר לא היה כוח, אבל הם ישבו והיה אכפת להם מתי זה בדיוק ייגמר, והם היו מוכנים בשביל זה לעשות את כל העבירות ההלכתיות המוסלמיות הכי גדולות ולצפות בה בפינית ולראות את העיר רוקדת כמו בובה ואת החברים מתמרחים אחד על השני וכל הזה. כל זה רק ישבו טרוטי עיניים מסכנים עד שהכריזו על הזוכה, ובאמת הם שפו. טוב, תימנים אוהבים אירוויזיון, אנחנו יודעים את זה, זכו 3 פעמים כבר. אם יש שביתה, הסיפור שלך מלא חורים נהורה. יש פה חוגי נינג'ה לילדים וגם חוגי ג'ודו לילדים, ואת הכל מנהל לירן נייגוז, שזה לירן נינג'ה וג'ודו. מה הסיכוי? ספירה אנושית. קורל, זה השם שנתנו לגל הקור? קורל, זה השם כאילו נוסעים עכשיו, אשכרה רואים את מופס. זה בן, זה כמו להגיד אני בן יהודי, כי אני הוצאתי 2,000 שקל על עורך דין. כל הצרות שלנו נגמרו נהור. שלום, הגעתם לחנות של שירו?